אתה אוהב את השם? כן. איך אתה אוהב אותו? במה אתה מתבטא האהבה שלך? במה, מה זה לאהבה את השם אלוקיכם? חז"ל אומרים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה. אם אתה אוהב אותי, והיו דברים על אשר אנוכי מצווך עם הלבביך. אתה לומד תורה? לא, אתה שונא אותי. תו זוהר הקדוש, מאן דקריב לאורייתא קריב לקודשא בריך הוא. אתה רוצה למדוד כמה אתה קרוב לשם, כמה אתה קרוב לתורה? אדירי! אח שלי, המרחק בינך לקדוש ברוך הוא משנות אור. איפה אתה, איפה הוא? קרוב לתורה? מגיע לשיעורי תורה? נרדם על הסיס ספר, נגנם בשיעור, מגיע מסכן. שואך, אתה קרוב לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, הסטייפלר, עליו השלום, מי שהכיר אותו, הוא היה תקיף. אני אתן לך שהגה היית אף מהחלון. אתם יודעים, זה מפחיד, הוא היה, הוא נראה פרצוף שלו כמו אריה, והוא לא היה שומע טוב באוזניים, כי הוא היה אצל הרוסים שם מרוב קור, נהיה לו בעיה באוזניים. והוא היה צועק. אני יודע, מי שלא שומע, אז הוא צועק. שמתם לב פעם מישהו ששומע אוזניות באוזניים, אתה שומע? מה אתה צועק, יאבא? לא, אני... תוציא את האוזניות, יאבא, מה אתה צועק? אני לא שומע, אני לא שומע, אז הוא צועק, כי הוא לא שומע את עצמו. אז דפין היה צועק צעקות רמות. לראות שמיים זה היה פחד אימים. אי אפשר לתפוס מזה אנשים האלה. ביעקב ישראל קניאבסקי, זכותי הגנב בקוד ישראל. אז הוא היה הולך בבית שלו. פעם מישהו הלך מתחת לבית שלו. מי שמכיר שם את רחוב רשבן. אז מישהו הולך מתחת לבית שלו. פתאום שומע צעקות. מה זה יעקב? עכשיו קוראים לו יעקב ישראל. מה זה יעקב ישראל? מה יהיה איתך? מתי תחזור בתשובה? זה עובד לבד, הוא יחזור בתשובה. איזה תפילה זה, תפילה זה? ככה לומדים תורה? מה זה אתה אוכל ככה? הוא צועק על עצמו, מה הוא מסכן? שלא יראה אותי רק, הוא עלה, יגיד לי מה אני עשיתי. צועק על עצמו, צדיקים טובעים מעצמם. טובעים מעצמם. זה... רבותיי, זה לא בא לספר סיפורים לאחרים. את עצמו הוא תובע. לא בא להגיד לך מה לעשות ועם עצמו הוא שקט. הוא תובע מעצמו. כל אחד מאיתנו צריך כוונה, אתה לא עושה טובה לאף אחד. גומל נפשו, איש חסד. מישהו איש חסד הוא גומל נפשו, לעצמו הוא גומל חסד. אתה לא עושה טובה למישהו שאתה לומד תורה.